יש עכשווי. פה עכשיו, אם לא תשחרר את האלו, אז ירגו עכשיו את החטופים האלו. יש פיקוח נפש שעתיד. יכול להיות שאלו אחר כך יצאו ויירגו, זה גם כן פיקוח נפש. אתה משחרר מחבלים עם זמן לידיים, יחו אחר כך יצטרפו ויירגו אותנו. אבל זה לא עכשיו, זה לא עכשווי. החטופים זה עכשווי. יש איזה מסע מטל בהלכה, אני אומר את המסקנה. זה היה הדעה גם של האבא. שמותר לשחרר את כל המחבלים האלו, הארורים האלו, ואחר כך, אם עשו משהו קטן, שלא יבוא אותו להם, מיד שירגו אותם, כמו שירגו את רף, מיד ירגו אותם. אנחנו צריכים להתפלל עליהם, שכולם יחזרו לביתם, רפואת הנפש, רפואת הגוף, שישמע עליהם בשורות טובות, ישועות ונחמות, אמן ואמן.